חברים, כמה דגשים לגבי תיקונים במקומות רטובים כמו חדרי אמבטיה, מקלחונים וגם תיקונים חיצוניים מחוץ לבית. אז מבחינת התיקונים כאלה עבים, אתם רואים שכאן קילפתי וכבר קילפתי שכבה של טיח והגעתי בעצם לביטון של הבניין. אז תיקונים כאלה עבים אני עושה עם פרופיל החיצוני. למה פרופיל החיצוני? כי זה חומר מיועד למקומות לחים, רטובים וגם מיועד לעבודה מחוץ לבית. וזה חומר שאפשר לעבוד איתו ולעשות שכבות עבות. ועכשיו מבחינת התיקונים כאלה קטנים, שפה תראו רק צבע התקלף, פה רק צבע התקלף, אז תיקונים כאלה קטנים אני עושה עם שפכטל אלטק ויולט. זה שפכטל שגם מיועד לעבודה במקומות רטובים, מקומות לחים כמו חדרי אמבטיה, מקלחונים, וגם לעבודה חיצונית. זה שפכטל אקרילי, אבל בתוך השפכטל יש חומר נגד עובש גם בתוך השפכטל. ומבחינת התיקונים כאלה, אני רוצה להוסיף עוד משהו, איתמר תראה פה. פה ממש, התקלפה פה ממש שכבה של טיח, אז במקום כזה אני מורח שכבה של פרופיל החיצוני. קודם כל זה חומר שלא שוקע. מה זה לא שוקע? הוא לא מתכווץ, והוא גם מתייבש די מהר. ואחר כך מלמעלה אני בכל אופן עושה שכבה דקה של שפכטל אלטק ויולט. למה אני עושה שכבה דקה של שפכטל אלטק ויולט מלמעלה על הפרופילה? כי שפכטל אלטק ויולט זה חומר חזק, הוא פחות שותה מים בצביעה, וגם מבחינת הצביעה אחר כך זה נותן גימור יותר טוב. כאשר צובעים זה חומר מאוד חזק, הוא חזק גם בשכבות דקות והוא לא מתקלף, ובמהלך הצביעה יהיו לי פחות בעיות. וכמובן לפני תיקונים חשוב למרוח בונדרול. אם בתיקון כזה, איתמר תראה פה, אם מקום מפריש חול, לפני תיקון חובה למרוח 2 שכבות של בונדרול. בונדרול נספג לתוך התיקון, מתייבש והוא מקפיא את כל החול. כי אם לעשות תיקון על המקום שמפריש חול, החומר לא יתפס חזק על החול. זה כמו בעצם לכלוך, כמו אבק. וכאן כמובן אני כבר עשיתי בונדרול על הכל. וזהו. אז תיקון עמוק, לוקחים פרופיל החיצוני וכאשר פרופיל המתייבש, אני עושה עוד שכבה דקה של שפכטל אלטק ויולט על הפרופילה. ככה אלטק אוטם אותו וזה יותר חזק. רק חשוב אלטק ויולט לעשות שכבה דקה, לנגב הכל, ועדיפות לא להשאיר לי שיוף בכלל כי קשה לשאף אותו. ואם רוצים לשאף את האלטק, אז להוסיף לתוך האלטק 25% של מלט. ותיקונים כאלה קטנים, איפה שרק שצבע יתקלף, אני עושה ישירות עם אלטק. כמובן במקומות רטובים צריך לצבוע בצבעים אנטי עובש, כמו צבע אנטי עובש של יעקבי, כמו אוקרינול של טמבור נגיד, ואסור מאוד להשתמש בטיח גבס. במקומות רטובים אסור לעשות תיקונים על ידי טיח גבס, כי טיח גבס קודם כל הוא מושך לחות, וזה גם חומר ניטרלי ויכול להתפתח עובש בתוך הטיח גבס. אז לכן על פי תקן ישראלי במקומות רטובים אפשר להשתמש רק בטיח צמנטי על בסיס צמנט, כי בתוך הצמנט מלט יש מלח, ובעצם בתוך הסביבה כזאת עובש לא יכול להתפתח.
אז במקומות רטובים ככה לטובת הסיכום, להשתמש רק בחומרים על בסיס מלט, על בסיס צמנט. שפכטל צמנטי, חומרים אוניברסליים לתיקונים על בסיס צמנט, או טיח צמנטי, טיח שחור או טיח לבן צמנטי. ואסור להשתמש בטיח גבס, וכמובן גם אסור להשתמש בשפכטל אמריקאי רגיל. וזהו, תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.